האוניברסיטה העברית בירושלים, האוניברסיטה העברית בירושלים, המכון ליהדות זמננו, המדור לתיעוד בעל פה, המדור לתיעוד בעל פה, 14 לפברואר 1983 את תל אביב, עדותו של מר בן משה, עדותו של מר בן משה הוא שמו המרתרתי של המראויין, שמו האמיתי חסוי, שמו האמיתי חסוי רק לידיעתו של המראיין, המראיין שלמה קלס, המראיין שלמה קלס. שאלה, מר בן משה, אספר בקצרה את תולדות חייך עד 39 או עד 41. תשובה. נולדתי ב-1912. הייתי פעיל בתנועת נוער ביתר משנת 32. בפרוץ המלחמה נפלתי בשבי הרוסי. עד שהשתחררתי בירדי לנסוע לצבא אנדרס. שאלה, הגעת לצבא אנדרס בתור יהודי, קיבלו אותך או לא קיבלו, גייסו, תשובה. קיבלו, לא ידעו אם אני יהודי או אם אני גוי, בגלל שהפנים שלי והשפה שלי הייתה כל כך רהוטה שבכלל לא שאלו, לא דיברו ולא חשבו שאני פולני. אם כי השם שלי הוא היה שם כמו יהודי, אבל לא התייחסו לזה. היות והיו שם גם קצינים שהיו מכירים אותי שגמרתי את בית ספר לקצינים בזמרוב ב-34. לאחר גמר האוניברסיטה בצרפת הייתי נאלץ בתור נומרוס, בתור איש צנזוס, לעשות את השירות הצבאי. ואז הייתי בבית ספר לקצינים בזמרוב. גמרתי אותו. עם פרוץ המלחמה לקחו אותי לשבי. ב-1939. הייתי בצבא אנדרס וחליתי על קדחת. זה היה בקרמיניה, באסיה. ואז שלחו אותי לבית חולים של הצבא הפולני בזמנו לאשכבד. עד שחזרתי משם, אנדרס עבר לאיראן עם הכל הצבא. התגלגלתי זמן מסוים בסמרקנד ובתשקנט ובסביבה, ולאחר זה התחילו לגייס את הצבא השנייה, ונדה. שאלה ברשותך, יש פה איזה פסק זמן. אתה התגלגלת לבד, נפגשת עם חברים מן העיר או מהתנועה, לא זכור לי נכנסת שהיית פה חבר ביתה, או כל זה עברת סולו, לבד. תשובה. אני בערך לאחר שחרור מבית חולים מהשכבת הסתובבתי בסביבות סמרקנד, תשקנט, ונפגשתי עם הרבה מאוד יהודים שהם הסתובבו כחלה. כל הפגישות שלי עם היהודים היו נציונליסטיות. זאת אומרת שאני דיברתי ודיברנו, חיפשנו אפשרות באיזה צורה אפשר לצאת מכאן ולהגיע לארץ ישראל. שאלה. נניח להגדרה, מה זה אנחנו? אולי זכורים לך שמות, אם זה דווקא חברים שלך מביתה או סתם יהודים, וספר בבקשה את המקרה של הגבול. תשובה. זה לא היו חברים של ביתה, זה היו דווקא כל מיני אנשים.
מפוזרים שלא היה להם לא גג ולא משפחה וכך הלאה. ברשותך, מה יצא מהלחץ מהתוכניות האלה לעבר הגבול? תשובה, על הגבול. מה יצא מהתוכניות בעניין הגבול? זה ב... אתה התגלגלת, סיפרת לטיבליסי. לטיבליסי. זה היה לפני זה או אחרי זה? לפני אנדרס? בטיבליסי זה היה לפני אנדרס. כן, אז בבקשה. חיפשתי קשר עם יהודים. והיות ושמעתי וראיתי שהגרוזינים, יהודים גרוזינים היו דתיים והיו הולכים לבית כנסת למרות הרג'ים שהיה שם ברוסיה, אז להם היה מותר לחיות את החיים שלהם מה שהיה. אז התגלגלתי גם לבית הכנסת. איפה זה היה? בטיבליסי. כן. ושם הכרתי בעיקר בחורים צעירים, שאותם אני חיפשתי. מאנשי המקום או פליטים? לא, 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 מאנשי המקום. הגרוזינים ממש. אבל באותו הזמן אני עבדתי בבית חרושת לבורסקאות. כן. בטיבליסי. אני דיברתי עם מספר אנשים צעירים, גרוזינים, ותכננתי, דיברתי איתם באיזו צורה אפשר לעבור את הגבול מטיבליסי לאיראן ומשם להמשיך לארץ ישראל. הם דיברו איתי יפה, בהתלהבות וכו' וכו'. לא היה לי שום ספק שזה הכל בסדר, שאני מדבר עם יהודים, יהודים דתיים. התברר אחרי זה שאחת מהם כנראה היה מוסר את זה מלשין. מלשין, לספצודיאל זה נקרא, לקצין כן. מודיעין של העם. ומאז הם עקבו אחריי. ואנשים שהייתי איתם בקשר יותר הדוק שם בבית חרושת היו נאלצים למסור עליי דוח יום יום מה אני מדבר ומה אני רוצה לעשות וככה. עד שסיפרו לי על הדבר הזה ויצאו לי לברוח. בגלל שבאותו הזמן הגרמנים התקדמו והיה צורך לחסל את כל האלו שהיו אצלהם לא... חשודים. חשודים. ובאמת, באותו יום שסיפרו לי, ב-11 וחצי בלילה או ב-12 בלילה, רצתי לתחנת הרכבת, התיישבתי על רכבת מסחרית, על קרון, פלטפורמה, ונסעתי עד שהגעתי לאריבן. מאריבן, ברוויניה הייתי שוב פעם מספר ימים, שוב פעם נפגשתי עם כל מיני יהודים, הם היו הרי מפוזרים בכל מקום. ואז עם נדמה לי זה היה עם וייקסלפי שנסעתי אז לקרסנובודסק, לצד השני של הים השחור. קספי, סליחה. לא, ובקרסנובודסק אני כבר גויסתי לצבא. אנדרס ו... ומה שסיפרת קודם. כן. עכשיו ברשותך, בפסק זמן הזה שהיית מה שאומרים אזרח, ציוויל, כן. בין המחלה, בין ההבראה שלך לבין הגיוס השני. לצבא של ונדה, האם נפגשת עם חבר אחריך לתנועה או לא? תשובה. אני נפגשתי עם הרבה חברים, אבל היום ואז הרבה מאוד, כמעט כולם, היו בלי אמצעים לחיים. הדאגה הראשונית הייתה איך להשיג חתיכת לחם. אבל עם אותם אנשים שאני נפגשתי ושיותר דיברתי איתם, אנחנו היינו נפגשים בצ'י חנה. צ'י חנה זה בית קפה באזיה. היה הבית קפה באזיה שאיפה שנתנו תה, היה נקראת שייכנה. עם כל החבר'ה כמעט דיברו איך לצאת מכאן, איך להגיע לארץ ישראל, אפילו לא חשבו לחזור הביתה איפה שנולדו. שאלה,
השאלה שלי מכוונת, אם הדבר נשא אופי מאורגן, מחתרתי, קונספירטיבי, או אופי של יהודים שרוצים לצאת את הגבולות בלי קשר להשתייכותם הקודמת, מפלגתית או מה תשובה? זה היה קונספירטיבי, לא, בגלל כל מיני סיבות. שם בכלל, ה-NKVD וכל מיני גורמים שהיו מסתכלים עלינו, אז לא ניתן לדבר בצורה גלויה, ולא ניתן היה לדבר עם כל אחד, בגלל שגם בין היהודים היו כאלו שאסור היה לסמוך עליהם. אז זה היה בקונספירטיבי, אבל כל הדברים האלו לא יצאו לפועל לדבוני, בגלל ש... התפזרו זה לצבא וזה נסע לשם. אבל האם, השאלתי מכוונת, האם זה היה מבחינה ארגונית שלכם משהו מאורגן מחתרתי? לא, כלפי ה-NKVD זה ברור שזה היה סודי. אבל מבחינה פנימית, נניח קבוצת ציונים כלליים, קבוצת ביתר או קבוצת חרוצים או משהו. לא היה. כן, בבקשה, תמשיך. זה אי אפשר היה, אני לא מאמין שאפשר היה לעשות, היה שם לעשות קבוצות בו ברגע שהיו שני דברים העיקריים. הדבר האחת, הלחם, המחיה, ואפילו מגורים. היו אנשים שגרו, שישנו בצ'י חנה, עם הכינים, עם כל הקצרות שהיו. ויצא הדבר השני, אז היו מטרדים על ידי ה-NKVD, ככה ש... אם כי אנשים דיברו ורצו וכו' וכו', אבל זה לא היה ניתן לעשות בצורה ארגונית ממש מחתרתית לפעולה. שאלה, אתה התגייסת לצבא ונדה. ספר בקצרה על טיב הקרבות והזוועות שפגשת אחר כך בפולין. ונגיע ליום הניצחון ולשחרורך, כי זה חורג ממסגרת הפרויקט שאני מראיין. תשובה. גייסו אותי לצבא וסילבסקה. שלילה. גייסו או התנדבת? לא, גייסו אותי. גייסו אותי היום, ואני הייתי קצין, הייתי מוכר, הייתי קצין קודם אצל אנדרס. והייתי הקצין השישי של גנרל ברלינג, דאז קולונל ברלינג, שארגן את החטיבה הראשונה, בתוך הדיוויזיה. ואז אני קיבלתי פלוגה. הייתי מפקד פלוגה. ודאי הייתי מאוד שמח בגלל שיצאתי מכל הצרות, צריכת אוכל, שינה, לינה, בגדים. וידעתי שעם הצבא הזאת אני אתקרב יותר, אני אצא מרוסיה ומתחום רוסיה. במשך זמן קצר יצאנו למלחמה נגד הגרמנים. יצאת בשלום? נפצעת? הייתי נסע, לחמנו אז, איבדתי מתוך הפלוגה, שלושת רבי פלוגה. הקרב היה קשה מאוד. זה קרב לנינו? קרב לנינו סטלינו. ופלצוחובו. לאחר זה, לאחר הגרף הזה, זה היה בשנת ה-43, הוציאו אותי להתארגנות מחדש. כל הדיוויזיה, יחד עם הפלוגות, אבל אותי, עם עוד 15 קצינים בכירים, שלחו לאקדמיה פונזה. ודאי, אני הייתי היהודי היחידי בין כל הגויים. שוב פעם, אני אומר, אני לא יודע אם הם ידעו אם אני יהודי או שאם אני לא יהודי, אבל אף אחד לא דיבר על זה. לאחר גמר האקדמיה, וזה לקח בסך הכל 4 חודשים. שלחו אותי לדיוויזיה 5.
ואז קיבלתי גדוד. זה היה גדוד מחץ. ועם הגדוד הזה הלכתי, התקרבתי עד כמעט ללובלין. בלובלין הוציאו אותי משם ושלחו אותי להיות סגן מפקד בית ספר לקצינים, שהמחזור של הקצינים היה 3,000 קצינים. שאלה, אתה עולה על אדמת פולין. כן. אתה נפגש עם חוויה שהייתה בתקופת השואה, רצח הנאצי את היהודים. מה זכרו לך מהפגישות האלה, דברים אופייניים במיוחד? תשובה. אני נפגשתי עם הרבה יהודים בגלל זה שעמדתי לא רחוק מלובלין, וזה היה בלוקוב, מיינזיז'ץ. אנחנו עמדנו ביערות קונקו לבניצה, ונפגשתי עם שרידי יהודים. דיברנו עם כל מיני יהודים. היהודים בהתחלה הסתכלו עליי, פחדו לדבר איתי בגלל שחשבו שאני גוי. אבל כשאמרתי ש... ההתרשמות שלי שהיום כולם, בגלל שם היו אנטישמים גם, כולם רצו מה שמהר לברוח מהמקום. כן, בבקשה, תמשיך את נתיב הקרבות ולקראת הסוף. ואחרי זה, היינו רזרבה צבאית של הארמיה, אני לא יודע איך זה נקרא בעברית, הארמיה. ארמיה, אוגדה. זה לא אוגדה, זה יותר מאוגדה. חזית. של החזית. ואיפה שהיה צורך לשלוח הצבא, היו שולחים אותנו. והייתי 3 פעמים פצוע. הייתי צעיר, בריא, הפצעים האלו לא פצוע קשה. המשכתי עד ורשה. והמשיכו, אחרי זה המשיכו עם גמר המלחמה, נשלחתי בתור אטשה צבאי לגרמניה. נספח. זה בעצם... עד שנת? זה היה נספחות צבאית, אבל... Chief of Repatriation Mission. בגלל זה שאנחנו היינו נספחים לצבא האמריקאית. כן. לדיוויזיה שביעית. כן. ומתי גמרת שם? שם עבדתי, עמדתי בקשר שוב פעם עם התנועות ציוניות, עם הבריחה. עם מי? אתם זוכרים לך שמות? כן. יש לי פה סיפור יפה. אני כן. יום אחד יושב בבית מלון של הקצינים, יושבים, שותים קפה, זה היו שולחנות ל4 איש. אדיוטנט שלי, עם סגן, ופתאום נכנסים 2 אנשים צעירים, הם בלבוש אזרחי, ואני שומע שהם מדברים עברית. אצל כל אחת מהם הייתה מנורה קטנה על ה... דש. אני חשבתי איך פה לקבל קשר עם החבר'ה, לא היה לי קשר עם היהודים בכלל אז. על איזה שנה אתה מדבר? זה היה בשנת... 46. פתאום אני שומע שאחת הולך לבתי שימוש. אז אמרתי לי, לאדיוטנט שלי, אני הולך, וניגשתי לבן אדם, וזה היה יהודי בשם קנטור, דוקטור קנטור. הוא היה כאן בישראל, ונפטר לפני מספר שנים. וזרקתי לו... ממה אתה נודע לך? מה?
כן, ממנו נודע לך? לא, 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 וזרקתי לו, אמרתי לו, שמע, אני יהודי, קח את הכתובת שלי ואני רוצה לראות אותך שתהיה בשש בערב אצלי. הוא היה עם אחת עיתונאי ששמו היה ישראלי. עד היום לא נפגשתי עם היהודי הזה, אבל יכול להיות שהוא קיים. קנטור, כמו שידוע לי, הוא נפטר. הוא עבד פה בבית חולים, הוא היה רופא. דה פקטו הם באו עליי, שניהם, אני הוצאתי את האורדיננס, סגרתי את הדלתות וסיפרתי שאני איש אצל ביתר וכך הלאה, איך אני יכול לתרום, מה לתרום. ואז מה נודע לך? ואז קיבלתי קונטקט. והקונטקט היה מבוסס על זה שהייתי צריך לתת ניירות עם חותמות של הצבא הפולני להעברת גבול. למי? לא זכור לך. על ידי... אנשים שהם שלחו. שעבדו. שמות לא זכורים לך. לא זכורים. ומאז התחלתי שוב פעם לעבוד עד שנדע לי במשפחות שאני פועל לטובת ישראל ושאני ציוני וכך הלאה, קראו לי לישיבה לוורשה, אבל אני הרגשתי שזה לא בסדר. אז במקום לנסוע לוורשה, אמרתי שאני נוסע לוורשה, במקום לנסוע לוורשה, נסעתי לפריז. כן, ושם? בפריז התקשרתי עם החוליות של הארגון צבאי. כן. מתי עלית ארצה? ב-1948. עם אוניית פניורק. אחרי הכרזת עצמאות? פניורק הגיע... זה היה באוקטובר. טוב, תודה רבה לך, מר בן משה. תהיה בריא. סוף הרעיון עם מר בן משה.